בלון על עץ אלון, כתבה ריקי זקן. על ראשו של עץ אלון ילד קט מצא בלון. אבא, אבא, הילד קרא, הבט בלון על הפסגה. על צמרתו של עץ האלון יושב לו הבלון. אבא חיש הופיע, חשב איך לצמרתו של עץ יגיע. אמר לילד, חכה כאן על הבלון, שמור מפני חתול, מפני מקור. ועץ האלון גדול וזורח, בכל רגע מגיע אורח. והילד מודאג, ולאף אחד הוא לא ייתן להתקרב אל הבלון. היי, התרחקו, זה שלי, אני מצאתי הבלון. אני ראיתי אותו ראשון על ראשו של האלון. ולפני שאבא שב, הרוח הגיע לפניו. לקח את הבלון. נותרנו אני ואבא ועץ אלון.